טוב, כפי שאתם רואים, יש שברים בלהטות, במוזאיקה, ממש קטסטרופליים. וכאן יש שברים גדולים. היום יום שני, 9 בבוקר, ויש פה עוד ליטושים ותיקונים של מדרגות במוזאיקה. שימו לב לשברים, אני צריך פה למלות ולבנות את הטקסטורה. כמו שראיתם בסרטונים שלי הקודמים, למלות בדבק שיש וללטש, לעשות סילר וקס ולהחזיר אותם למצב, איך אומרים, תקין ונורמלי. הנה גם פה יש שברים קשים מאוד, יכול להיות שאת האבנים האלה נזיז אותם ונמלא, נראה כבר, או נשבור. גם פה יש שברים כמובן, נמלא, נשחיז, נלטש, נעשה תיאום צבע שיהיה מאוד דומה. באמת המדרגות פה לא נראים טוב. אתם ראיתם בסרטונים שלי שעשיתי הרבה עבודות כאלה והם הצליחו בצורה מדהימה. אני חושב שאני היחיד בציוויליזציה, ביקום, בעולם, מתוך 8 מיליארד בני אדם, שיודע לתקן שברים קטסטרופליים כאלה, שבורים, לעשות את המדרגה הזאת פשוט למדרגה חדשה ונקייה, ואפילו לא ישימו לב הבדל. טוב, זה אחרי התיקון, פה היה לנו השבר, תראו, לא רואים אפילו הבדל בתיקון, זה הגיע לרמה ממש של 100%, זה אחרי, זה נראה פשוט פצצה, אין מילים. וגם כאן, שהיו פה שברים, גם תיקנתי, אתם זוכרים שכל המדרגות היו ממש בורות, ובאמת, לא שמים לב, הצלחה של 100%, זה פשוט גאוני. אין אנשים כאלה שעושים דברים כאלה, שמגיעים לרמה של 100%. רק בן אדם צריך להיות משוגע או לא נורמלי כדי להגיע לרמה הזאת שלא שמים לב. היחיד בעולם. תודה. טוב, זה המדרגות, שימו לב איזה כתמים. זו מדרגה שכבר עשיתי. אוקיי, שימו לב לכתמים. פשוט נראה זוועה, נראה זוועה. שחור עם כתמים, לא נראה טוב. שימו לב לכתמים. עכשיו אני לדעתי שישחית לא יראו כלום. למעשה. המון המון כתמים. יהיה בסדר. בוקר טוב. ואני אלך פה בעדינות. טוב, ביי. ביי ביי. שנה טובה. להתראות. תודה רבה. ואם נצטרף מהדברים, בשמחה. בכיף, בכיף. בכיף, ביי, תודה. אין כתמים, הכל נעלם, הכל מבריק. יפה. טוב, בבוקר דיברנו על נושא אחר, של תיקון שיש מוזאיקה, וכרגע יש תיקון שיש קריירה, שימו לב לשיש, ויש לו פשוט חורים פה, יש לו חורים שם. וכאן כל מיני פגמים, ואני אתקן עכשיו את השיש עם דבק שיש יהודי שמתאים לשיש קריירה. את התיקונים הנקודתיים במדרגת השיש, שימו לב, זה הטימקס, דבק שיש שהוא מיוחד, הוא פשוט מיועד לפיגמנט ולצבע של השי, שימו לב, זה ממש אותו צבע, ואז לא ישימו לב לתיקון. אוקיי, אז בבוקר אנחנו תיקנו שיש מוזאיקה, ועכשיו זה שיש קררה.
תודה ובהצלחה. כמובן הכל נעשה בדבק שיש טימקס. לפני הליטוש, עכשיו אנחנו נראה... יפה מאוד, שימו לב איזה רמה זה הגיע. חלק יפה. סיימתי, חורים, כל החורים סתמתי. פה היה חור סתמתי. סתמתי. טוב, אני מדבר פה על תיקון מאוד מאוד נדיר, תיקון שמדובר בבניין מגורים בתל אביב, וזה אחד הבניינים הישנים והמשוקמים, תל חי 12. חייב לציין שיש פה מבנה טקסטורה מאוד מאוד אומנותית, שאנחנו לא רוצים לפגוע במבנה. פה מדובר על מדרגות מוזאיקה פרגמון, שימו לב לגוון, אקר פרגמון, ויש פה שברים שצריך לתקן אותם כאן וכאן וכאן, וכדי להגיע לאותנטיות של השברים, ושיהיה ממש כמו דומה. כמובן משתמשים עם דבק שי של טימקס, דבק שי שהטוב ביותר בעולם, במיוחד בטימקס שאנחנו, הוא ממש, שימו לב, אותו גוון צבע מאוד דומה בטימקס. ונגיע לטקסטורה ולצבע המדויק של הגוון. טוב, זה לפני התיקון, ואתם תראו אחר כך אחרי התיקון של השברים כאן וכאן וכמובן כאן. אז אנחנו נשתמע ותודה רבה ותחכו אחרי התיקון. תודה, להתראות. ביי. טוב, זה סיום העבודה. אתם זוכרים שהיה פה חורים ושברים, הדבקתי, התאמתי תיאום צבע שיהיה באמת דומה, זה נראה מאוד מאוד חלק ויפה, וזה באמת נראה יפה מאוד, לפי דעתי, זה די השתלב, זה לא רע בכלל. אין את כל החורים, אפשר לדרוך את זה וכו'. הנה גם במדרגה הזו שהיה פה חור גדול, אתם זוכרים, תיקנתי. זה אותו צבע פרגמון, זה כמובן לא יגיע לרמה של 100% מן הסתם, יהיה קצת שוני כי זה כלל, זה תיקון, אבל זה תיקון שדי דומה מרחוק, שימו לב, זה די משתלב לעין, כאילו מי שבא מרחוק הוא לא שם לב שתוקן, זה נראה יפה סך הכל, זה יפה, בטיחותי ונקי ומאוד נחמד.